שלום אנשים, גן, דסטיני, גיימינג וורד, הקומנט הראשון שלי, מקווה מאוד שתאהבו אותו. וזהו, יאללה בואו נתחיל. לפני שאני אתחיל, אבל אני רוצה לפרסם פה את האתר של קהילת היוטיוברים הישראלית. אתר שמאוד עוזר לנו, עוזר לכולם, לכל מי שמתחיל בתחום הזה. האתר הוא youtube.il.tk. בהצלחה להם, בהצלחה לנו, בהצלחה לכולנו. יהיה גם קישור בדיסקריפשן של הסרטון. ברקע אתם יכולים לראות סרטון של Call of Duty Modern Warfare 3 של Team Deathmatch, משחק לא רע בכלל שלי. ובסרטון הזה אני רציתי לדבר בכללי על מה שהולך לקרות בערוץ הזה השנה, מה הציפיות שלי מהערוץ הזה, וזהו. אז ככה, בערוץ הזה אני רוצה לפרסם סרטונים גם של מולטיפלייר כמו שאתם רואים עכשיו, סרטונים שאני אפתח כל מיני נושאים שאני חושב שאני כדאי לפתוח אותם, שזה חשוב לפתוח אותם, שאנשים גם יאהבו אותם. וחוץ מזה, שזו הסיבה העוד יותר עיקרית שפתחתי את הערוץ הזה, זה מכיוון שאני הולך לעשות פה סדרות של משחקים, של סינגל פלייר, סינגלים שאתם הולכים לתת לי, כן, אתם הולכים לתת לי אותם לבחירה שלכם לגמרי. תנו לי סינגל כלשהו ואני אשיג את המשחק ואני אסיים אותו מההתחלה עד הסוף, פשוט מאוד. ואני מקווה שיתנו לי משחקים טובים, כי אם לא זה יהיה מבאס. וזהו, אז זה לגבי ערוץ, למה שאני מצפה ממנו השנה. חוץ מזה אני רוצה לפתוח היום נושא שאני רואה שיש אנשים שלא מודעים אליו כל כך. אז לא מודעים, כן, הם עוברים אותו כל יום, אבל הם פשוט לא מבינים כמה הוא עוזר להם לעבור את היום יום. וזה תחביבים, כן, יכול לחדש את התחביבים שלו, את הדברים שאוהב לעשות. אצל רובנו זה גם גיימינג, כן, כי רוב מי שנכנס לכאן זה גיימינג. אבל אני מדבר על תחביבים שהם לא רק גיימינג, אוקיי? תחביבים שעוזרים לנו להימלט מהמציאות, כי בעצם תחביב, ההגדרה המדויקת של תחביב זה דבר שאתה עושה בשעות הפנאי, שאתה לא מחויב לעשות אותו בכלל, אתה עושה אותו בשעות הפנאי כי אתה נהנה עם זה, כי אתה אוהב את זה, כי אתה מרגיש טוב עם עצמך שאתה עושה את זה, וזה ההגדרה של תחביב בעצם. עכשיו, לכל אחד יש את התחביב שלו בנושאים שהוא אוהב. נניח התחביב שלי זה לעשות קסמים, לא סמים, קסמים. כן, נעשה את זה ברחוב, נעשה את זה לאנשים, ואני נהנה מזה, אנשים שאני עושה להם את זה נהנים מזה. אני אפילו עושה דברים קהילתיים בעזרת זה, אני מתרים לעמותות בעזרת קסמים, דברים כאלה. זה באמת נראה לי כאילו גם משהו חשוב, גם משהו שאני אוהב לעשות אותו. ובכללי, אם אתם רוצים תרשמו תגובות, כל אחד מה התחביב שלו, זה סתם מעניין לראות אנשים, מה הם אוהבים לעשות בחיי היום-יום. וזהו, אני רציתי רק לדבר קצת על הנושא הזה, כי זה נושא שלדעתי מאוד חשוב. לדעתי גם אם אין לכם תחביב, אז תנסו למצוא משהו, כן? אבל זה לא משהו שהוא חובה, אבל זה משהו שלדעתי באדם שאין לו תחביב, וזה באדם כאילו יש לו חורק מסוים, כי היום הוא שגרתי, אתם עוברים כל יום בשגרה מסוימת, והשגרה הזו חוזרת על עצמה בסופו של דבר. ותחביב זה משהו שמוציא אתכם מהשגרה, משהו שעוזר לכם לעבור את היום, ולדעתי בגלל זה חשוב שיהיה לכם תחביב. אז זהו להיום, כאן סיימתי.